תמיד שואפים לעשות את העבודה, אבל אנחנו זוכרים את המשחק הקודם, שהתפתח בצורה לא טובה, וגם מבחינתי, גם מבחינה אישית, גם קיבלתי אדום, קיבלנו אדום, ודברים לא הסתדרו כמו שרצינו, אז אנחנו צריכים ללמוד מהמשחק הזה, במכבי תל אביב ובלומפילד קבוצה חזקה, בטח שהם באים מולנו, ואנחנו צריכים למנף את הניצחון האחרון באר שבע, אמנם לא ביכולת גדולה, אבל מבחינת האופי והאינטנסיביות והאגרסיביות, לבוא למגרש מאוד קשה, ולעשות הכל כדי לנצח. כן, אין ספק שהחיסור שלו מאוד משמעותי, בטח שגם אין לנו את סן, אז אנחנו, אני גם לא יודע מה עם שון, אנחנו צריך לראות סמוך למשחק, אז נמצא פתרונות, יש פה מספיק, שחקנים מספיק טובים, ואנחנו נתכונן למשחק הזה, אנחנו משחקים נגד קבוצה שנמצאת עכשיו במומנטום, וניצחה בחוץ, ובחינתם כמובן אולי הזדמנות האחרונה, והם יבואו בטירוף כמו שהם באו למשחק הקודם, ולכן אנחנו צריכים לבוא קודם כל עם אגרסיביות ונחישות, משהו שלא עשינו מספיק במשחק הקודם, ובגלל זה הפסדנו. זה הבסיס, ועל זה להביא את היכולות ואת האיכות שיש לנו. אני חושב שאנחנו לא מצליחים לבוא בצורה הנכונה, אנחנו מנסים מכל הבחינות, גם זה באגרסיביות, גם מבחינת כדורגל, אבל זאת המשימה שלי, לבוא ולשנות את זה. הצלחנו לשנות את זה באליפות הראשונה, למרות שהיה טקו, אבל זה היה טקו שכולו ניצחון, חזרנו פיגור 2-0, והוכחנו שאנחנו יכולים, זה סוג של ניצחון, גם לנצח שם, אז אני חושב שאנחנו צריכים לבוא בגישה נכונה, עם הכנה נכונה, לנצל את המועד. השיטה הנכונה. בשיטה, ואתה יודע, השיטה זה הכל בדיעבד, אבל כן, בשיטה נכונה, עם הכנה נכונה, עם ביטחון, ולעשות את זה סוף סוף. אין לי הסבר לזה, אני חושב שזה פשוט, אתה יודע, זה יצא ככה, כמו כאילו צירוף מקרים כזה, כל המשחקים האחרונים, כי אני יכול להגיד לך כשחקן, זה לא, אנחנו ממש לא מפחדים, זה, אנחנו באים בביטחון לכל משחק. כמובן שיש משהו מיוחד בקלאסיקו הישראלי, מה שנקרא, ואנחנו אפילו רוצים לעשות אקסטרה. לפעמים, לא לפעמים, מה שקרה בזמן האחרון זה שהמשחקים לא מתפתחים לנו כמו שאנחנו רוצים, אבל באמת, כאילו, אין פה שום עניין של פחד או של הם רוצים יותר, זה כדורגל, בסוף יש מומנטום במשחק, ולפעמים זה מתפתח נגדך. ויצא ככה שקרה לנו בכל המפגשים האחרונים נגד מכבי תל אביב ככה. כמובן שההפרש נקודות שיש כרגע לא גורם לנו לבוא שעננים או משהו, להפך, אנחנו רוצים להמשיך את המומנטום ולעשות את זה כמה שיותר מהר ולקחת את הנקודות. אני חושב שכל עוד זה יהיה פתוח מבחינה סטטיסטית, אנחנו לא נוריד את הרגל מהגז. כמובן, אנחנו נבוא כל משחק במטרה להביא את הנקודות. אבל אסור להיות שעננים, אנחנו נהיה שעננים. כמו שברק אמר, אנחנו כבר היינו בהפרש נקודות האלה, ואסור להוריד את הרגל מהגז לרגע אפילו.